אבא, זה וידאו, מה יש לך להגיד? תודה רבה לטליה מתוקה. זה כל הכבוד, איזה השקעה. שחר, בואי תראי מה טליה עשתה, שחר. למה? יש קרמשניט. נכון. הם לא נרגעו בשבת. הסברינה זה סבא ורינה, אין. נקראים עוד פעם, לא נרגעו. הנה. מה זה? להדליק את הנר, יפה. סבתא רינה, סבא רינה. יואו. תראי מה התאורה הכחולה שלך, איזה... ומה עם הילדים? לא שותפים לחגיגה? הילדים שראש הנגמור. כל אחד עסוק ב... מה עושה מיקה? שחקת. יאללה, אתה רוצה make a wish, וזה וידאו, כן? מקסימום, החלחנו על מישהו. טוב. אוקיי. מוכנה? כן. מזל טוב, תזכה לשנה הבאה. תשמע, בגיל שלך זה אקטואלי. עכשיו תרימו אותי 68 פעם. 69. הוא כמעט ככה ו-86, יובל אמר. אם אני אתבלבל, זה יצא שסבא יותר זקן. עוד פעם? תודה רבה.